ליגת הבורסה לניירות ערך. הפנדל האחרון שחדרה קיבלה הייתה בדצמבר 2020. מקסים פרס גם אז, שובל גוזלן נחמיץ, אחרי ביתה חוזרת, החטאה של מרשנודה, ופלקוצ'נקו מדייק, והפועל חדרה עולה ל-1-0 מול ביתר ירושלים. מה מוטי, אתה יכול לשחק ולהיות גדול במגרש והכל, יש מצב של מקריות, אתה נותן בעיטה, למזלך כדור פוגע ביד של היריב, אין הרבה ברירות. מושך תמיר עדי, מדויק, יכול לסדר את ככה, אבל יש עבירה. כן, השרואל רואה את הכרטיס הצהוב. מה לה המחצית 1-0, אנחנו רוצים להזכיר לכם שוב את הבחירה, הרבה כסף שהוא יהיה ערני ועוד מעט מקבל. מחצית שנייה, יצאנו לדרך, פועל חדרה תתקוף במחצית הזאת את השער שמימין, עליו מגן איתמר ניצן. סיסה שוב קרצ'קין, וואה, חץ צהוב. כן, הנה היד לכיס, יעלה ויבוא הכרטיס הצהוב. כן, נשאר לה את מכבי פתח, לא, את מכבי תל אביב עוד יהיה לה במחזור האחרון של העונה הזאת. נשאר לה מכבי פתח תקווה בשבת ב5:30. היא לא הייתה לה, כמו לכולם, את הסדרה אחד אחרי השני. יהיה לה את מכבי פתח תקווה בשבת הבאה ב5:30, אחר כך היא נוסעת לסכנין. זה אומר שבארבעת המשחקים, המחזורים האחרונים, יש לה שלושה בבית ואחד בחוץ, בעקבות חילופים שהיא עשתה בסיבוב הראשון. מיכאל אוחנה! אוחנה כזה על הדשא, יכול לעשות את אוחנה על הביציע מאושר. כדור חכם, פעיטה. הנה, תסתכל, הוא מראה לשופט על הזמן. יעלה ויבוא הכרטיס הצהוב לרובי לבקוביץ'. שמחים שהוא לא משחק. לא, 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 לא זה העניין. תמיר עדי, הופשל, יש שריקה. יש כרטיס צהוב, יש כדור חופשי של מכבי, של לירם רוטמן עבור ביתר ירושלים. הולך על ביתה לשער, לא הגבהה, ועכשיו וואו, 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 כדור קרן. פלקוצ'נקו, פלקוצ'נקו בועט, עדיפה ומיד תיקון של ניצן. את עדי, הכדור אצל תמיר עדי, עכשיו הרמן, אולי הוא יכול לסדר, יש לו ארבע אופציות בתוך הרחבה שמחכים לכדור הזה, אבל הרמן בועט לקורה! איתה, אתה יודע מה, זה נדיר שהכדור לא פקע בעמוד השער הפנימי ונכנס פנימה. רואי הרמן עם כדור שעובר! אבא בידי, ועכשיו אסרואל מגיע אל הכדור הזה. הכדור של גוזלן עולה גבוה, אני חושב שכשהזעיקו. תמה התוספת, יש תוספת על התוספת בעקבות החילופים האלה. בואצ'י מגביע, וגם הכדור הזה הולך לחוץ, ולירן ליאני יצטרך לסגור את הפרק האישי שלה. 36 נקודות אחרי 23 מחזורים. הנה ליאני סוגר את המשחק הזה. חדרה צועלת, חדרה עושה צעד.